עדיין ללא נקודות, לקח רק שתי סליקות במשחק עד עכשיו. תומר גרינר, התקלה המוביל של האדומים עם 8. אניס עכשיו עובר את סטיבנס ושם את זה מול ההגנה של הקי הפרוט. עוד פעם. צר כדרו מקבל שוב, גינת ישר מפנה, או שלא. תאריך לפנות. חשב על פוסט-אפ. מפנה בסוף. אניס ביד שמאל, כמו לקחת ממתק מתינוק. קיבלו את החילוף. אניס מול סטיבנס עם 3 עבירות. סטיבנס שם עליו ידיים, אבל אין שריקה, ויש צעד וחצי של טיילר אניס והפועל תל אביב. הקבוצה של שרון אברהמי תעשה את הבלתי יאמן, ותעביר כבר הערב. לגמר הפלייאוף, לראשונה בתולדותיה, הרבה זמן לשחק עוד אניס, זריקה רעה שנכנסת איכשהו. 59-57 זה הסקור כשאנחנו 5 דקות 20 לסיום. אניס עם הדרייב, צעד וחצי חופשי, בפנים, טיילר אניס. היה סוג של גבולי לדאבל, מהלך הזה של רז אדם ששוב לוקח על עצמו, נותן את זה הפעם לסטיבנס. אניס עם הדיפלקשן, הבלוק, אולן. כל הדרך, עבירה. טיילר אניס. מול ג'יימס בייטמון. לוקח עליו 3, אניס, שם אותה. טיילר אניס מקפיץ את האדומים ליתרון 9. הבחינה 18 בדראפ. שיחק בסיריקיוז, עבר בלייקרס. ועוד כמה קבוצות NBA. כמעט 300 משחקי NBA. לא הצליח בינתיים. יש פה איזה 3 דקות וחצי. בדיוק על השעון. אניס מול שרף, חודר עליו, עזרה של סטיבנס לא מפריעה לטיילר אניס, המשחק הזה שייך.